מבהיר שכדאי להכיר. מחליפים את נורות הליבון וההלוגן בנורות פלואורסצנט או בנורות לד, חוסכים כ-80% מצריכת החשמל לתאורה ומצמצמים את תדירות החלפת הנורות. איתכם בכל רגע, חברת החשמל. היא צועדת לה בקצב על המזח הצפוני, מתבלטת בין האנשים שמתהלכים סביבה, עם ריח ממכר מאיזו ארץ אחרת, אך שמועות אומרות עליה שהיא גרה בסביבה.